שלמרות שהמרכזייה עברה מהעולם, הוא נשאר במקום העבודה שלו ואפשרו לו לעשות דברים אחרים. חיים, אנחנו איתנו היום על הקו, נמצא חיים לוי, שלום לך. שלום, שלום. שלום חיים. שלום וברכה. ברוך הבא לתוכנית. ברוכים הנמצאים. אז חיים, אתה תוכל לספר לנו ולמאזינים קצת... קצת על עצמך איזה, קודם כל. קצת על עצמך, כל. במה אתה עובד, מה אתה עושה היום, בעצם אחרי שהעבודה שלך בעצם הרשמית הסתיימה ובעצם עברה מהעולם. אתה הרי עדיין ממשיך לעבוד. כן, אז אני בן 52, נשוי ואב לשניים. אני התחלתי לעבוד במלאם, שזה מקום העבודה שאני נמצא בו עד היום, לפני כ-30 שנה. וכמו שעודד אמר, באמת התחלתי כמרכזן, שם כטלפן. ובערך 20 שנה מתוך השנים האלה שעבדתי במלאם, הייתי בעצם טלפן. ולצערי, לצער הרבה עברים, בעצם כל הנושא הזה של המרכזייה נעלם מהשטח, כי הייתה התקדמות טכנולוגית שבטובתנו ושלא כל כך בטובתנו. בקיצור, התפקיד הזה כמעט ונעלם מהשטח, ולכן נאלצתי ונאלצו המעסיקים שלי לנסות לחפש לי דברים אחרים, כי הם מאוד היו מרוצים ממני ומהתפקוד שלי ורצו שאני כן אמשיך ויהיה מועסק. ולכן במשך השנים אז מצאתי כל מיני דרכים חדשות כדי להצדיק את הקיום שלי במקום העבודה. בהתחלה זה היה יותר טלמרקטינג, זאת אומרת קשר עם לקוחות, שיווק וכאלה. בהמשך זה קצת ירד ואז עשיתי דברים אחרים. בעצם מה שאני עושה עד היום, אני אחראי על נושא המרכזייה, לא מבחינת לענות לשיחות אלא מבחינת להזמין טכנאים, משתקלות וכולי. אני גם אחראי להזמין כל מיני מוצרים לעובדים, זאת אומרת... אתה בעצם מרכז לגמרי את כל התחום הזה. כן. אז קודם כל תרשה לי להגיד לך שזה פשוט מעורר השראה. כי קודם כל זה לתת ככה מעצמך אל המדינה ולתת מעצמך ובעיקר להראות שזה אפשרי. זה לא פשוט, אנחנו יודעים. לא, זה ממש לא פשוט, אבל מי שרוצה לשרוד ולהישאר ולהמשיך לעבוד, אז הוא חייב למצוא דרכים אחרות כדי לממש את עצמו. אנחנו לא ניקח לדוגמה את האנשים שאמרו, העבודה משחררת, אבל העבודה באמת משחררת. היא משחררת מדברים אחרים, לא ממה שהתכוונו אז. אני גם רוצה לספר שאני עובד על מחשב. יש לי מחשב שהוא מדבר וגם מצג ברייל, והמחשב הזה גם עוזר לי במקום העבודה. זה משהו שסיפק לך הגוף בעצם שמפנה עיוורים לעבודה? תראי, לאנשים שעובדים אז בעצם ביטוח לאומי מממן להם את הנושא של המחשוב, כי המחשוב הוא עסק מאוד יקר. היום זה נע בסביבות 30-40 אלף שקל לציוד ההיקפי של המחשב. בעצם כל מה שדורש המחשב המדבר וכולי. כן. היום אתה היית מציע, איך אתה היית מציע למעסיקים למצוא דרכים אלטרנטיביות כדי להעסיק מוגבלים ועיוורים בפרט ש... תראה, זה מאוד תלוי באנשים עצמם, זאת אומרת, תלוי בכל אדם מה הוא יכול לתת, מה הוא מסוגל לתת, מה היכולות שלו, מה הוא למד, מה הוא יודע. כי יש לא מעט אנשים, אתה יודע, שלמדו ובסופו של דבר... או שלומדים עד היום, כן. ומה שנקרא סטודנטים נצחיים. נצחיים, נכון. מה היית מאחל בעצם מבחינת מדינת ישראל והגישה שלה כלפי אנשים עם מוגבלויות? מה היית מאחל למדינה שלנו מבחינת התקדמות בתחום הזה? הייתי מאחל קודם כל שתהיה הרבה יותר פתיחות לגבי עיוורים, לגבי נכים בכלל. אני יודע שהעסק הזה באמת הולך ומתקדם, והיום יש הרבה הרבה יותר מודעות ממה שהייתה פעם. שתהיה יותר פתיחות, ושבאמת הרבה יותר עיוורים, וגם בגילאים שלי, שימשיכו לעבוד, כי עדיין גיל 50 זה לא גיל שאנשים צריכים לשבת בבית, הם צריכים להמשיך לעבוד ולתרום. בהחלט. מילים כדורבנות, בגישה יפהפייה הזאת, אנחנו נאמר, כל מי שרוצה באמת להתבטא את דרכנו, אנחנו מוכנים לתת חשיפה, ואנחנו שמחנו מאוד לדבר איתך. גם אני.
חיים לוי, תודה רבה וחג תודה, שמח. תודה, וחג פסח כשר ושמח. תודה רבה. ביי ביי. כל טוב. בסדר גמור, אז עכשיו ברק אולי... נעבור לשיר של אריק קלפטון, White Rooms. Wait on.